איך זה הרב אומר? במחשבה התבררו כולם. זאת העבודה שלנו זה להתבונן במה שאנחנו עושים, מה שאנחנו מדברים. זה הביקורת, המשפט. זה נקרא עבודת המשפט, לשפוט את מעשינו. וברגע שאנחנו משתדלים לשפוט את הדברים על פי התורה, או על פי הדעת של הצדיקים, אז זה נקרא תיקון המשפט, ובזה אנחנו מתקנים את החסדים ואת הגבורות. זה תיקון החסדים והגבורות. כן, אבל כאילו התכוונתי, איפה יכול להתבטא היום שבן אדם שהוא, כמו שאברהם אבינו היה מצד חסד והוא השתמש בגבורה שלו, כאילו, אז איפה היום זה יכול לקרות, כאילו, ביום יום ספציפית, כאילו? דוגמה, אדם יש לו נטייה טבעית לעשות חסדים, וזה ברוך השם, דעה טובה, נפלאה, אבל לפעמים הוא צריך לצמצם את זה. מה הכוונה? עכשיו את תעשה חסד, לך תלמד. דוגמה. אז זה שיתוף גבורה עם, בתוך החסדים. גם לפעמים יש עניין שאדם אפילו מצטער בצער של מישהו אחר. שמצד הוא מאוד רחמן, בתכונה שלו הוא מאוד רחמן. ולפעמים גם צריך לעשות גבול לרחמנות. פשוט, לא שלא לרחם, עדיין שצריך לרחם. אדרבה, זה רחמנים בני רחמנים, זה טבע של העם ישראל. אבל צריך לראות איך אפשר לדעת שהרחמנות היא יותר מדי, ברגע שהרחמנות התחילה להטיל את האדם. למשל, הפילה אותו לעצבות. מרוב שהוא מרחם על השני, זה כבר מתחיל להיות עצוב. זה נקרא רחמנות שעברה את הגבול. אם אתה נפלת, סימן שעברת את הגבול. צמצם את זה, ואל תשכח, אתה לא יותר רחמן הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים לרחם, מתפללים, אבל אם אתה כבר נופל, אז יש פה פגם כבר. זה כבר נקרא רחמים או חסדים יותר על העמדה. אז מה זה אצל הקדוש ברוך הוא? מה זה בין הרחיים לחסדים? אצל הקדוש ברוך הוא. יש נהג גם, איך להסתכל על זה? מה זה רחמה שם, מה זה חסדי השם? מה ההבדל בזה? בדרך כלל מציינים את זה, החסדים זה יותר, זה חסדים יותר מאשר יהיו ברחמים. ואז כשיהיה תגבור את החסדים, יהיה לנו עבודה לצמצם את זה. אז זה יותר דורש מאיתנו עבודה. לדעת לקבל את זה בכלי נכון. איפה מצאנו? וחז"ל אומרים שהחטאים של דור המבול היה מצד רוב חסדים שהקדוש ברוך הוא השפיע עליהם. והם לא הצליחו לברר את זה לצד התיקון. הם נפלו מזה. מבול. הם היו נשמות מאוד גבוהות, אנשי דור המבול. זה דוגמה מעשית שלהבין. כאילו מבול של חסדים. מבול של חסדים, בדיוק. נכון. חמיץ דוגמה, אני ממש מבין, דוגמה מעשית, כאילו, מה זאת אומרת שהשם ואתם מייחסת? כאילו, מה זה שהם לקחו את זה למקום לא נכון? מה קרה? ואין כאילו רוב טובה כאילו? תראה, אדם עכשיו, הוא משפע עליו, במקרים שגם קרו, מישהו נתן לו מיליון דולר. הוא קיבל מיליון דולר. זה המון חסדים גדולים, בבחינה הזאת. האדם צריך לעשות עבודה מאוד מאוד גדולה של גבורות, כדי לצמצם את זה למקום הנכון. מה הדבר הראשון שהוא צריך לעשות? חומש. העשר. הוא צדק. חומש. תן. אדם מקבל כסף, אם זה לא מדבר כדי מחיה, אבל זה כדי מחיה, אבל אם אדם מקבל הרבה כסף, ודברים שהוא לא חייב את זה ליום יום, ישר לתת. תלוי. לפעמים העשר, לפעמים חומש. אבל לתקן את הממון, קודם כל לתת. אם אתה משאיר את זה אצלך, אם אדם משאיר את זה אצלו, הוא בסכנה מאוד גדולה. כי יש בממון, יש אור גדול מאוד, אבל גם יש קליפה גדולה מאוד. אדם יכול, מחליפים לפעמים את האדם, אדם מקבל כסף, מחליפים לפעמים את הנשמה. הוא מקבל הרבה כסף. בטובה? מה? בטובה? שאלה, עכשיו, מה הוא יעשה? שאלה, מה הוא יעשה עם זה? כל דבר, אם הוא יימשך אחרי החסדים, מה קרה? קיבלתי עכשיו כל כך הרבה כסף, אפשר לנסוע, לטייל, להתענג. אז הוא יכול, מיד הוא נופל מזה, יכול ליפול מזה. האם הוא יקדש את זה, או שרש אמור לבעליו לטובה, עוד רבה. תמיד אדם שמקבל הרבה כסף, אני לא אומר מה שאדם צריך למחייתו. מה שאדם צריך למחייתו, צריך למחייה שלו. אבל אם אדם הרבה כסף, אז אדם צריך לזכור, הוא פקיד בבנק. מה זאת אומרת פקיד בבנק? עוד מעט יבוא פלוני ויבקש ממך, הוא ייתן לך צ'ק, אתה צריך לתת לו את זה. הכוונה לעשות חסדים עם זה.
כסף זה חסדים, תן, תן. תשתמש בזה לטובת הזולת, אל תשאיר את זה אצלך. אתמול אמרו לי לבוא לאיזה מקום שעושים שם חלוקת קמחה ופסחה. הגעתי, אמרו לי על איזה יהודי, קוראים לו רבי יצחק, יהודי בירושלים. פלא פלאים היהודי הזה. הוא 365 יום בשנה, 24 שעות ביממה, כל העניין שלו זה רק לעשות חסדים. הוא שולח, כל שבוע הוא שולח למשפחות בכל הארץ, זה, אני לא יודע בדיוק מה המספר במשך כל השנה, מאות סלים שהם מספיקים להם לכל השבוע. וכל הזמן רק זה, יש לו בית מטבח. מה, הוא עשיר? הוא איש עסקים? אז הוא אמר לי אתמול, אמר לי, אתה חושב שיש לי כסף? אמר לי, כסף, יש לי אמונה. הוא אומר, אני עושה את כל זה באמונה. והקדוש ברוך הוא לא מעזב אותי. אז אמר לי, תשמע, אני רוצה... אמר לי אתמול. אמר לי, אני רוצה עד ערב פסח מיליון דולר. אמר לי, תגזור שלי מיליון דולר. בסדר. אני גוזר שלך מיליון דולר. לא אמר, לא, לא, לא הבאת, עד ערב פסח. למה? הוא רוצה כבר להכין. מערב פסח הוא כבר רוצה להכין לשביעי של פסח. עוד איזה. אז הם עשו אתמול חלוקה איפה שבית ההלוויות של שם גם, זה מה שהיה פלא. זה קיר, קיר אחד מבדיל בין בית ההלוויות לבין איפה שהם חילקו. אז הוא אומר, אתה רואה? אתה רואה מה יש פה מעבר לקיר? אנחנו בסך הכל קיר אחד בין החיים לבין הפרידה לחיים. אז הוא לקח את זה למקום טוב, כאילו. תזכור מה יש בעולם הזה לעשות. רק תורה, מצוות, מעשים טובים, לעשות חסדים עם השני. מישהו לא יעבור דרך שם? זה הדבר הכי בטוח בחיים. אבל הרבה פעמים שכאילו... וכמה אנשים שוכחים כאילו את הנקודה... זה פלא פלאים, פלא פלאים. משכיחים בכל רגע ורגע, אפילו שכבר בן אדם מגיע לזקנה עוד עדיין נראה לו שהממון בעולם עוד יכול לחיות אותו במשהו, והוא לא צריך אותו, הוא מסתכל באמת לשורש של זה, מה שהוא באמת רוצה זה להרגיש טוב, לא ממון. זה ממש... שכוח. זה ממש פלא פלאים, הדבר הזה. איך היצר הרע משכיח מהאדם, לכן רבנו אומר, זיכרון אלמא דעתי, שכל אדם יזכור תמיד אלמא דעתי. זה הרי דבר, זה הרי דבר פלאי. יש לך ספק? אדם הולך, רץ, גונב, כל מיני, משתולל, משתולל. למה אתה משתולל? אתה... עוד כמה שנים אתה... אם יהיה לך סייעתא דשמיא, תלך עם מקל. קצת פחות, אתה הולך עם תאילנדי, שלוקח אותך בכיסא גלגלים, תביא אותך לתחנת אוטובוס ואתה תספור בחוליות אדומות, בחוליות צהובות. אדם רץ. אתה הולך לחיות פה שמונה מאות שנה, כמו בדורות הקודמים, אתה יודע, אולי זה כדאי. אתה יודע, אבל... כל מציאות של מלכות מסוימת על בן אדם. כן, אז זה לא אותו דבר. אתה, ככה, הוא שאל בירור של האדם כלפי עצמו, על ה... על המידה הנכונה של העבודה של האדם. ואתה שאלת, זה קשור, אבל זה עוד נדבר. איך האדם ינהיג או יתנהג כלפי אחרים. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים, זה בעצם התורה של רבנו, הוא מדבר על זה משם. נכון, אתה צודק, נכון. יש, זה, באמת זה שני תיקונים והם קשורים לזה בזה. התיקון של האדם, הצמצום של האדם כלפי עצמו, והצמצום של האדם כלפי הזולת. ופעם, תזכור שפעם דיברנו על זה, שזה... רבי אברהם ורבי נחמן מביא את זה, שהצמצום של האדם כלפי עצמו נרמז באות נון. האותיות רומזות על תיקונים רוחניים. אז האות נון מרמזת על התיקון של האדם כלפי עצמו. ואחד הרמזים לזה שנון היא נראית בצורה כזאת, זה כמו כלי. כי הצמצום של האדם כלפי עצמו, זה הכלי קיבולת שלו לקבל את השפע, את האור האלוקי, איך להתנהג במצוות. והצמצום הנכון של האדם לנטילה לזולת, זה גם נון, אבל זה נון סופי. לכן נון שיורדת למטה, להשפיע למטה. אז כל צדיק צריך לתקן את שני הנונים. כמה אומר רבי אברהם? לכן זה השם. רבנו סיין. זהו, אז מה זה השם של רבנו? נונו, ובאמצע? מוח. ממחק כענייני התורה, מוח. והנון שלו ירדה על התלמידים, נכון? החסידים התלמידים, נכון? מי היה הגדול התלמידים שלו? ומה יש לו אותו ראשונה? שהוא קיבל. ויש לו תו, רבנו אומר שזה החקיקה בלב. אז נחקק אצלו בלב מהנון הראשונה, והוא זה שהמשיך את הנון אלינו, בכל הדורות. בנון האחרונה. אבל זה היה בכלליות. עכשיו זה היה בכלליות, זה רמז, הרמז על הדבר. אבל קודם כל לגבי מה שאתה שאלת.
החיצוניות, החיצוניות לא בהכרח מעידה על הפנימיות. זאת אומרת, שככל שאדם הוא יותר תיקן וזיקח את עצמו, אז הוא יכול לעשות בחיצוניות מעשים שנראים של שבירת כלים לגמרי, אבל בפנימיות שלו זה לא שבירת כלים, הוא בישוב הדעת גדול מאוד. זה מה שמבלבל, כי אנחנו שופטים הרבה פעמים את הדברים לפי המציאות שלנו, לפי הכלים שלנו. אנחנו רואים יהודי עומד 8 שעות תפילת עמידה. אמר, מה אני? 8 שעות תפילת עמידה? אני... כל הכלים שלי מהשור שלי באדם הראשון נשברים בזה. איך אצלו זה לא נשבר? באמת, לפי הפנימיות שלו, זה לא נשבר. לא, יש את הכלים ל8 שעות תפילת עמידה. לכן, המעשים החיצוניים לא מעידים בהכרח על המציאות הפנימית של האדם. כי ככל שאדם יותר רוחני, יותר מזוכח, אז יש לו כלים לעשות עבודות בחיצוניות מאוד מאוד גדולות, שאדם רגיל היה כבר 1,000 אלפי פעמים היה נשבר לגמרי, אבל אצלו זה לא שבירה, כי זה המציאות שלו. אז לכן, אנחנו לא יכולים לשפוט ממעשים חיצוניים מה באמת זה. כי העבודה היא פנימית בנפש. שבנפש יהיה לו כלי נכון לקבל את הדברים. למשל, בדורות שלנו, יש בן אדם, בדורות שלנו יש בן אדם שיעשה פעולה הכי קטנה, וכבר נשברים לו הכלים. זה מאוד מצוי, מאוד רווח. אז לכן, המעשה החיצוני לא מעיד על הפנימי. ומה שאתה שאלת, זה הרבה הרבה התבודדות. לדעת באמת איך להשפיע על הזולת, זה הרבה הרבה תפילה בהתבודדות. זאת אומרת, רחמים זה לפי הדרגה שלי, או לפי הדרגה של הבן אדם שאני עומד מולו? ודאי שלפי הדרגה של האדם. כי אחד מתיקוני הנון הסופית, להשפיע, זה באמת לחיות את מציאות הזולה. להטיף כפי ערך המותר. כן, כן, בדיוק. כי אם לא, זה הרבן אומר בתורה חטא חלק שני, שצריך רחמים וצריך לדעת איך לרחם, שלא לתת לקטן בשר בקר. תן לתינוק בן חצי שנה לאכול בשר בקר, הוא יכול לנות מזה. אז שם הרבן נותן את הדוגמה הזאת. כן, אבל יש שתי צדדים, מצד אחד לא ללחוץ, מצד אחד להרים. אני מסכים לך, לתקן את הנון הסופית, לדעת איך להשפיע, זה הכי קשה. רבי נתן אומר שרק תפילה והתבודדות יכולים לברר את זה. כי צריך להבין את השני, ואחר כך צריך לדעת בדיוק את האיזון הנכון. כמה לוותר, כמה לא לוותר, כמה ללחוץ. לא, אתה צודק. זה בירור מאוד מאוד קשה. למעשה, כמעט ואפשר רק על ידי סייעתא דשמיא המיוחדת שהקדוש ברוך הוא משפיע על האדם, שאדם יוכל לברר את זה. אז להתפלל שלא נגיע למלכות, או להתפלל שנגיע לנעשות הכסדר? שנתפלל שנעשה מה שהשם רוצה. אמן. אם הוא רוצה שנגיע למלכות, אנחנו לא מחפשים מלכות מצדנו, אבל אם הוא רוצה שנגיע למלכות, שזה יהיה בתיקון. לכן, תמיד האדם צריך בדברים האלה, רואני השם דרכך, תוליך אותי בדרך שלך, מה שאתה רוצה שאני אעשה. אבל מה שאני אעשה, שזה יהיה לפי האמת. תמיד האמת זה לכוון לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא.